אבל כל אחד מאיתנו צריך לדעת. אתה מאמין? איך אתה מפסיד קריאת שמע בזמנה? שאלתי, זה מיליארדים. אתה מאמין? איך אתה מפסיד עליך ציצית? חם לי, קר לי. מישהו אמר לי חם לי, אמרתי לו, ובחורף אתה שם ציצית? לא. מה בחורף? קר לי. או יקר לי. הלו? אתה יודע מה אתה מפסיד? יש לך מושג ציצית שקולה ככל דרייג מצוות? למה? תעלה למעלה, אתה תקנה בכל מי שכן עשה. למה לקנה ולא לעשות בעצמך? יש רשת, עשה זאת בעצמך. אחים יקרים, אני ממליט על הרצת הזאת מאוד. עשה זאת בעצמך. אל תספר, הבבא סאלי עשה ככה, תעשה גם כמו הבבא סאלי. רב שמעון בר יוחאי, גם אתה תעשה. תעשה ותהיה גם אתה רבי שמעון. היה לי פעם חוברות, כשהייתי ילד, אחד היו קוראים לו צ'יקו רוז. בטח מבוגרים ביניכם עוד זוכרים אותו, הוא היה מלמד כל מיני טכניקות, היה מלמד איך לקחת מסמר 10 ועם מכת יד להכניס מסמר לתוך העץ, כל מיני פטנטים ואיך לשמור על בריאות הגוף. אז החוברת מדברת על כל מיני אימונים למיניהם, אז הוא היה כותב למטה כל הזמן ככה, תראו איזה מילים יפות, כמה זה אמיתי. אל תאמר כשהייתי צעיר עשיתי, עשה והיה צעיר. כמה זה אמיתי? מה זה עשי? הייתי צעיר, ומה אתה עכשיו? תעשה ותהיה צעיר, תתאמן, גם אתה תהיה צעיר, אתה צריך להיות כמו בטטה, הולך, בטן שלך עושה ככה, נוזלת לך ונוזלים מלבנון, אורי צפון, בואי תימן, שתערר קצת, פחות בורקס, פחות זה, פחות זה, תתחיל זה, יאללה, תתחיל להיות בן אדם. עולה שתי מדרגות, עוצר. מה זה, הרכתה, רכבת, מה נהיה ממך, אח שלי, יאללה, הבריאות שלך חשובה, תעצור, תפחית. גם העולם הבא, אחים יקרים, אדם יגיע למעלה, יראה כמה זבל הוא הכניס לנשמה שלו, אנחנו מכניסים זבל לגוף היום.